מה קורה? טוב, עכשיו אני הולכת לספר לכם משהו שהוא, מה זה בינינו? אבל זה בינינו, כן? אנחנו לא מספרים את זה לאף אחד, וזה נשאר ביני וביניכם. אתמול באה אליי שחקנית, תלמידה שרוצה להתקבל לבית ספר למשחק, והיא צריכה לעשות מונולוג מתוך בית ברנרדה אלבה, מונולוג של אדלה, האחות הקטנה, שבמונולוג הזה, של אורקה כמובן, מי שלא מכיר, היא צריכה להביע כעס. מה זאת אומרת? היא צריכה לכעוס, היא צריכה להגיד לאחיות שלה שהיא לא רוצה להישאר בבית הזה, והיא מאשימה אותם שהן מחטטות לה בדברים, והן עוקבות אחריה, והיא גם צריכה להביע המון כעס. והתלמידה הזאת היא בחורה מאוד נחמדה. היא מנסה לא לריב עם אף אחד, שלא יהיו לו קונפליקטים עם אף אחד, שכולם יאהבו אותה, וזה לא עובד, כי כשאת צריכה להיות אדלה ולהוציא כעס, את חייבת לכעוס. הרבה אנשים, זה הטיפ שלי להיום, הרבה אנשים מפחדים להראות כעס. הם אומרים, אני לא אכנס לקונפליקט, אני לא יריב, אני לא רוצה להתאמת, אני רוצה שכולם יאהבו אותי, אבל זה לא עובד ככה. אנחנו חייבים להכניס את הכעס הזה, כי זה חלק מהרגשות שלנו. ברגע שאנחנו נכניס את זה למערכת שלנו, ואנחנו נכעס, פתאום משהו ישתחרר. טיפ להיום, אל תפחדו מהכעס, תכעסו, זה בסדר, מותר לכעוס. ואז, כשתעשו את אדלה, כולם יאמינו לכם. כשהיא עשתה את אדלה, אפילו אתם הייתם מפחדים ממנה. ביי!